לעשות כל מיני משחקים מאוד מעניינים עם המכוניות על שלט. לפני שאני אתחיל להסביר מה בדיוק הולך לקרות ומה נעשה, אני רוצה לעשות לכם הסבר על המכוניות ועל השלטים, כדי שכולנו נתחיל נדע בדיוק מה לעשות ואיך לתפעל את כל העניינים שלא ניתקע באמצע. אז גם מי שמכיר וגם מי שלא עדיין צריך לשמוע. מי מכיר? אוקיי. טוב, אז על כל שלט ועל כל מכונית יש לי מספר. איזה מספר יש לי על השלט? 66. ואיזה מספר יש לי על המכונית? 66. גם 66. זה אומר ששלט 66 יכול להפעיל רק את מכונית מספר? 66. כדי להדליק את השלט יש לנו כפתור אדום. מרימים את הכפתור האדום למעלה, שומעים צפצוף קטן ומנורה אדומה נדלקת. זה אומר שהשלט עובד. הרבה פעמים ילדים באים אליי ואומרים לי, המכונית שלי לא עובדת או השלט שלי לא עובד, ובסוף מה גיליתי?